בוקר טוב לכולם, אנחנו פה במקום נהדר שאני תכף אראה לכם. אט תראו כאן לתוך המים קופצים להם הנערים, בבקשה. חבר'ה, בבקשה, חבל על הזמן, המסרטה נגמרת. אני ראשון, אני אורי פחדה, אני אחריו. מה אני אעשה איתו? יאללה, נו. אני מעז לקפוץ, אבל אתה רוצה יאללה, עדי זה במסרטה, כולם רואים, נו. כולם רואים שאני אקפוץ. הלאה! נו! נקסט. לא ראיתי ברצפה. יאללה, נקסט. לא ראיתי ברצפה. עדי, באמת? זה שהוא קפץ נקסט. תסיק את המסקנות איתו. נקסט, יפה! טוב, יובי. יפי, מה עדשות? בוא'נה, עדשות יש לך.